שלום רב, שמי ראי מאור, והיום אני רוצה לדבר איתכם על דרכים להגדלת הקבלה העצמית. הקבלה העצמית זה בעצם האהבה העצמית, לקבל את עצמנו כמו שאנחנו, לקבל את עצמנו בלי יותר מדי שפיטה והתקרבנות. אז יש לי כמה וכמה טיפים. דבר ראשון, מה זאת אומרת? זאת אומרת שרוב האנשים, אין מה לעשות, אנחנו שופטים את עצמנו. אנחנו לא בטוחים בדרך שלנו, אנחנו לפעמים נופלים ושוכחים להקים, ושוכחים בעצם ללטף את עצמנו, גם בטעויות, גם בזמנים הקשים. לקבל את עצמי זה לקבל את השלמות. מה זאת אומרת לקבל את השלמות? לקבל את זה שאני מושלם, ויחד עם זאת יש הרבה דברים שאני צריך לעבוד עליהם. מושלם, ויחד עם זאת אני במקום המושלם לאיפה שאני אמור להיות בו. יש לי דברים שאני חייב לעבוד עליהם, אבל איפה שאני, הלקחים שאני מקבל, האנשים שמשכתי לתוך החיים שלי, זה בדיוק מה שאני צריך בשביל להמשיך להתפתח בדיוק איך שאני. להגדיל את הקבלה העצמית משמע לקבל את כל מה שיש בחיים שלי מנקודת המבט של המתבונן. זאת אומרת, להסתכל ולהגיד, אוקיי, כל דבר שקרה לי, יש לי איזשהו משהו שאני אמור ללמוד ממנו. אז אין כזה דבר רע או שלילי להתפתחות שלי, כי כנראה שאני זימנתי את זה בשביל ההתפתחות שלי ברמה יותר גבוהה. לדעת לקבל את עצמי זה אומר גם לקחת אחריות. כשאני לוקח אחריות, פתאום אני מבין כמה שליטה יש לי על החיים. תעזבו את זה שברמה הגופנית יש לנו שליטה מטורפת. אנחנו יכולים ליצור מחלות, אנחנו יכולים להבריא ממחלות אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים כאילו להשמיע, אנחנו יכולים להרזות באמצעות כוח המחשבה, אנחנו יכולים לעשות דברים ממש ממש מטורפים. אבל האחריות היא הרבה מעבר לזה, זה אחריות ברמה הרגשית. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, אני לוקח אחריות מלאה על המצב הרגשי שלי. אני לוקח אחריות מלאה על האושר שלי. האושר שלי אינו יכול להיות תלוי במשהו חיצוני לי. האושר שלי הוא עניין של בחירה. אני קם בבוקר ואני אומר, אני בן אדם מאושר, או שאני שואף להיות הבן אדם הכי מאושר שאני יכול להיות, ולראות את כל הדברים הטובים ביותר שקרו לי, ולא לבזבז את הזמן על הדברים הרעים. ולא לחשוב פעם אחר פעם מה עשיתי לא בסדר, אלא לראות את הדברים שאני כן עושה בסדר, לראות את הדברים שכבר יש לי, כי יש לי כל כך הרבה. להגיע לקבלה עצמית בדרגה הכי גבוהה, זה לבוא ולהגיד לעצמי, אני אוהב את עצמי, כמו שאני, לא בצורה מגלומנית או אגואיסטית או כל הדברים האלה. לבוא ולהגיד, אני סבבה איך שאני. ואז גם להתחיל להפגין את זה כלפי חוץ. כדי לקבל את עצמי, אני צריך לעמוד על זה שאני מי שאני, ויש סיבה לזה מי שאני. אני בחרתי להיות הדבר הזה. ואם אחרים לא מקבלים אותי, זה לא בעיה שלי. אני אמשיך להיות אני. אבל אנחנו די בקלות מושפעים מאנשים חיצוניים לנו. אנחנו די בקלות מושפעים מהמשפחה, מהחברים, מסטנדרטים חברתיים, מטלוויזיה, מהעיתונות, מתכנות של החברה הישראלית לדוגמה במקרה שלנו, מכל הדברים האלה. ואז אני שואל אתכם, האם אתם באמת יודעים מי אתם? ואם אתה יודע מי אתה, האם אתה עומד על שלך להתעקש להיות מי שאתה? האם אתה מתעקש שיהיה לך את הזמן הפנוי? האם אתה מתעקש שתהיה לך את העבודה שתייצג את הייחודיות שלך כאן? האם אתה מתעקש להיות שמח או שאתה פשוט משחרר? ואז אתה מוטרד כמו כל שאר האנשים שמוטרדים מהדברים היומיומיים, מהדברים שהם לא הצליחו להשיג, מהדברים שהם לא הצליחו לעשות, מהאנשים שהם לא הצליחו להשיג באותה מידה. אז קבלה עצמית זה כל הדברים האלה בחבילה עטופה. ולבוא ולהגיד, הכל סבבה, הכל מעולה, אני אוהב את עצמי כמו שאני, בבקשה, אל תנסו לשנות אותי. דבר נוסף, זה להפסיק את השפיטה. ושמתי כמה סרטונים אך ורק על להפסיק את השפיטה. להפסיק את השפיטה הפנימית שלנו את עצמנו, גורמת לכך שאני מפסיק לשפוט כלפי חוץ, והפוך. זאת אומרת, כשאני פתאום קולט, כמה אני שופט? האם אני שופט את הממשלה של ישראל על החרא שהיא מאכילה אותנו? האם אני שופט את חיי היום-יום שלי? האם אני שופט את חברים שלי שהם לא מספיק רוחניים או שהם לא מספיק מפותחים? האם אני צמחוני ששופט אוכל בשר? כי השפיטה מוציאה אותנו מהבנת השלמות. כל אחד מאיתנו הוא אותו דבר, רק בפרספקטיבה אחרת. חי חוויה אחרת מלמד את האחד משהו אחר. ואם אני שופט אותו, אז אני שופט את עצמי. ואכן כך, אני שופט את מה שאני רואה אצל אחרים, כי כנראה אני באיזושהי צורה רואה את זה בתוכי. זה רק, מציאות רק משקפת לי. לכן מה שבפנים, כך הוא גם כלפי חוץ. והחוק הזה עובד בהרבה מאוד דברים. אם אנחנו לא רואים כל כך טוב, פתאום אנחנו קולטים שכנראה משהו בראייה שלנו, הראייה היותר גבוהה שלנו, פשוט לא בטוב. כשיש לי איזו הרגשת בבטן, כאב וכאלה, כנראה שמשהו רגשי
קורה לי בפנים, מה שנקרא. אז קבלה עצמית זה בעצם אהבה עצמית. אהבה והבנה שאנחנו מושלמים כמו שאנחנו, אפילו שיש לנו מגרעות שאנחנו עובדים עליהן. אז אני ריי מאור, כנסו לאתר שלי pranalife.co.il, יש לי סדנאות, יש שם תוכן חינם, כנסו לערוץ היוטיוב, תעשו סאבסקרייב, מוזמנים לעיין, יש המון המון דברים. אז תודה רבה.